אלה המצלמות. זה הטקסט שלי. כשעדי ביטי הבינה שהיא הולכת להנחות תוכנית בערוץ ניקלודיון, היא חשבה לעצמה רק דבר אחד. אמא לטל מוזרי! טל מלך הילדים צריך להתמודד פה עם עניין שהכי בולט כשאתה מנחה תוכניות ילדים והקהל שלך כל הזמן נשאר באותו גיל. גדלתי על טל וכולם ושאחים שלי בכלל שמו בבית שלי. עדיין גדלה. לא קל להרגיש את זה באולפן אולי, אבל דור שלם מפריד ביניהם. איפה אתה היית שנגיד עדי נולדה? בערך הייתי בערוץ הילדים, נראה לי שנולדתי שם. אז בדקנו. כשעדי נולדה, טל כבר סגר 4 שנות ותק בערוץ הילדים. יותר בלחץ, עטו הכיתות. האמת שנראה לי שאני, אני כל הזמן אומרת את זה, אני גם להם אומרת את זה, לילדים שם שאני יותר מתרגשת מהם. הבטחתי לכם כיף, נכון? אולי זה דווקא טל שיכול ללמוד ממנה את החיבור לקהל היעד הזה, שנולד עם נייד ביד. אני אולי יכול ללמד את עדי טלוויזיה, אבל היא יכולה ללמד אותי איך מגיעים ל-300,000 עוקבים באינסטגרם. זה מה שאנחנו הכי טוב יודעים לעשות. צ'מפיונס ניק הוא כדורגל שהוא קצת ששטוס הדור הבא עם קבוצות ילדים מתחרות. טל פיתח אותו עם גיורא חמיצר, האיש מאחורי השמינייה, שכונה וששטוס המקורי, אחד שיודע לזהות מנחת טלוויזיה בהתהוות. אחד ינאי הבאה לצורך העניין? היא עדי ביטי הנוכחית. ועכשיו, זה רק ספורט אולי, אבל יש עוד עניין אחד שצריך לסגור, ופה אין רחמים. גם אם זה לא בפנים, הוא יקבל בומבה. טוב, זה הרגע שאני לא מרחם עליה. כאילו, מנטור, כשזה מגיע לספורט, אני מאוד תחרותי. עכשיו נביא את מה הכי.